לכולן וערב טוב. אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל ענייני היום. שוב עלייה בנתוני התחלואה, למעלה מ-1,800 נדבקים ביממה. האם יוכל עלינו סגר לילי החל ממחר? אחרי אישור ה-FDA, פייזר דיווחה כי שניים מתו לאחר שקיבלו חיסון בניסוי. ננסה להבין מה ההשלכות של זה עלינו. האם דובאי הפכה להיות יעד לחתונות של זוגות ישראלים? נהיה עם מפיק ישראלי שכבר התחיל לתכנן את האירועים שם, וגם עסקת המחירה של ביתר ירושלים לשייח האמירתי. יהיה כאן האיש שתיווך את העסקה, והוא ידבר גם על הזעם של ארגון לה פמיליה. אבל אנחנו פותחים עם העניינים הפוליטיים, וכאמור ההודעה המסעירה של חבר הכנסת גדעון סער, לפיה הוא ימסור הצהרה חשובה לתקשורת הערב. כתבנו הלל ביטון רוזן, האם זה אומר שגדעון סער מקים מפלגה חדשה? לפי מה שאנחנו מבינים, כן. כנראה שהוא היום יודע על כך שהוא עוזב את מפלגת הליכוד, אם כי יכול מאוד להיות שהוא נהנה כרגע מאיזשהו בז תקשורתי שקורה בחצי שעה האחרונה, ויכול להיות שבסופו של דבר, אני אומר בזהירות, הוא דווקא יחליט, למשל, לקרוא להליכה לפריימריז במפלגת הליכוד בצורה מיידית, אבל ככל הנראה זה מה שהוא הולך להצהיר הערב. חשוב להגיד שבמרוצת החודשים האחרונים, מאז שהוא הפסיד לנתניהו על ראשות מפלגת הליכוד, וכמובן לא קיבל שום תפקיד משמעותי, הוא אמר כמה וכמה פעמים שכל דיבור או אפילו דיווח על כך שהוא עתיד לעזוב את הליכוד, זה אפילו עילה לדיבה. כך הוא השיב למספר עיתונאים, ואז זה באמת, ככל הנראה, בימים האחרונים אולי התבשל איזשהו מהלך פוליטי. ואז מה, יכול להיות שהוא מזהה את המומנטום שלחבור אולי ליפעת שאשא ביטון, אולי לבנט? כלומר, אני מניחה שאם בהנחה והוא יכריז שהוא פורש מהליכוד, מגיע לזה איזשהו רקע מקדים, אני מניחה שהוא הכין לעצמו כבר איזושהי רשימה אם זה אכן הכיוון. אז בסופו של דבר כמובן יש איזשהו בייס מאוד קטן שבליכוד כבר סער איתו, אם זה אנשים כמו קיש, חיים כץ, מיכל שיר, שתמכו בו בפריימריז. ולפי מה שאני ככה יכול לנסות לנתח את המצב, אני לא בטוח כמה עזיבת גדעון סער תחליש את הליכוד בצורה משמעותית, זה אולי יוריד באיזה שני מנדטים, אבל ייתכן שזה דווקא יחליש את בנט. למה? כי בסופו של דבר גדעון סער נתפס כאיזושהי אלטרנטיבה לנתניהו, ולא אלטרנטיבה שלטונית לנתניהו. זאת אומרת שמי שכן נתפס כאלטרנטיבה שלטונית לנתניהו זה דווקא נפתלי בנט, שמנסה להוות איזושהי אלטרנטיבה מימין, וככל הנראה דווקא הקולות שגדעון סער, אם יקים רשימה חדשה, כמו שציינתי, יכול מאוד להיות שאשא ביטון, זה יהיה דווקא ביחד עם ימינה. בסופו של דבר, גם אולי החיבור ביחד עם דרך ארץ יכול לעבוד בצורה טובה יותר דווקא עכשיו במפלגה חדשה עם גדעון סער. אנחנו יודעים שהאוזר וגדעון סער יש ביניהם היכרות מאוד ותיקה וטובה, אז באמת אולי אנחנו נראה עוד מפלגת ימין, והבחירות הללו שעתידות להיות כבר בחודשים הקרובים, יכולות להיות מאוד מעניינות וגם כנראה מאוד אכזריות מבחינת המטענים שהן הולכות להביא איתם. ונקווה שזה גם לא תהיה פגיעה בגוש הימין, כי ברגע שאחת המפלגות האלה לא עוברות את אחוז החסימה, בעיה מאוד גדולה לגוש הימין. בואו נדבר קצת על כל הוויכוחים בקבינט הקורונה, על ההחלטות האחרונות. שוב יש איזשהו דיבור שיש שיקולים פוליטיים שמעורבים בסגר, ראינו גם את החרדים שמתנגדים להטלת עוצר לילי. איפה זה עומד עכשיו? כן, אז מבחינת ההתנגדויות, גם הדתיים וגם הערבים מתנגדים, עקב כך שבדרך כלל העוצר הלילי נגמר סביב השעה 7 בבוקר, וזה שעת תפילה, שעה מוקדם יותר כבר יוצאים להתפלל, אם זה במסגדים כבר ב-5 בבוקר, וגם מה שנקרא בנץ השחרית. אבל יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שישיבת הממשלה שתוכנה לערב נדחתה, ויכול מאוד להיות שנתניהו דוחה אותה בגלל ההצהרה הצפויה של גדעון סער, אבל גם יכול להיות בגלל מכשול משפטי שיש על הטלת הסגר הלילי, עקב כל מיני דברים, כבר מנדלבליט ככה דאג להעביר את המסרים שלו. אז באמת כרגע כל ההחלטות שדיווחנו להם אתמול בערב כרגע נמצאות בהשעיה, וספק רב אם באמת בעוד כ-24 שעות מדינת ישראל תיכנס לאיזשהו סגר לילי, יכול מאוד להיות שיהיו הגבלות אחרות, אבל בסופו של דבר חשוב להגיד, התחלואה נמצאת בעלייה, מה שנקרא אקספונציונלית, ואם לא ידעו לבלום אותה איכשהו, כמו שסגן שר הבריאות אמר היום יואב קיש, אנחנו בסופו של דבר ניכנס לסגר בכפייה, סגר שהוא יהיה מאוד דומה למה שהיה בגל התחלואה השני. אנחנו מאוד מקווים שהתחלואה לא תהיה כמו שהייתה בגל השני. כן, שכבר באמת עברנו את ה-1,800 נדבקים ביממה. הערכה שלך, האם הולכים לעוצר לילי או לא? כלומר, איפה זה עומד עכשיו? אני חושב שברגע שנעבור את ה-2,000 נדבקים ליום,
אז ממשלת ישראל, ככל הנראה, בסופו של דבר, לא משנה מה יהיה התרחיש הפוליטי, השיקול הנכון ביותר בין האזרחי ובין הבריאותי, יהיה באמת לעשות איזושהי בלימה ועצירה, ויתכן מאוד שבסופו של דבר אנחנו נראה סגירה חלקית, חזרה של המשק, במקום ללכת לסגר כללי. רק באמת יכול לתת ספוילר, בסופו של דבר אין נקודה אחת על פני כדור הארץ שהייתה תחלואת קורונה משמעותית, שהצליחו למזער אותה, כן. מבלי להטיל סגר כללי. המלחמה בקורונה, כל עוד אין חיסונים, היא אך ורק על ידי הרחקה בין בני אדם. כן, וגם כמו שאמרה הדוקטור שרון אלרועי פרייס, חייב ריסון מהודק, כך לדבריה, ליל ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה. עוברים עכשיו אליך, כתבנו הכלכלי ארז צדוק. לאור המצב הכלכלי כאן במדינה עם הקורונה, דווקא יש חדשות אופטימיות אולי, זינוק בהשקעות הטכנולוגיות כאן בישראל. כן, 9.5 מיליארד דולר הושקעו ב-11 החודשים הראשונים של השנה בסקטור הטכנולוגיה. אם נשווה את זה לשנה שעברה ל-2019, אז הושקעו 7.7 מיליארד. רוצים לעבור את 10 מיליארד השנה. כרגע אנחנו בגידול של 24% לעומת שנה שעברה בהשקעות בהייטק. וחשוב תמיד בתקופת הקורונה, אני אומר, להשוות לעולם, כי אנחנו יודעים שענף הטכנולוגיה בסך הכל לא רק שהוא לא נפגע בקורונה, חלק ממנו אפילו נהנה בקורונה, נהנה מהריחוק, נהנה מהצורך לשדרג את הטכנולוגיות הקיימות. אז אם נעשה את ההשוואה לעולם, אז אנחנו עלינו ב-24%. ארצות הברית עלתה ב-5% בלבד בהשקעות בהייטק. מה, בהשוואה למה? בהשוואה לשנה קודמת? בהשוואה לשנה קודמת, כן, ברור. מעניין. כל מדינה בהשוואה לשנה קודמת. העולם כולו בהשוואה לשנה קודמת במינוס 4%. זאת אומרת, ההשקעות בטכנולוגיה השנה ירדו ב-4% יחסית לשנה שעברה. אנחנו עלינו ב-24%. ניקח את אסיה שירדה ב-15%, דרום אמריקה שירדה ב-21%. בסך הכל אמון מאוד מאוד גדול בתעשיית ההייטק הישראלי, בסטארט-אפ ניישן שלנו. אנחנו בהחלט על המפה, אפשר להגיד, בנושא הזה, בהחלט חדשות טובות. ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למחאת הסטודנטים נגד השביתות של הסגל האקדמי במכללות רבות ברחבי הארץ, ומצטרף אלינו עידו ברוכשטיין, יושב ראש אגודת הסטודנטים ברופין. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אני חייבת להודות שאני לא הייתי מודעת בכלל לעובדה שיש שביתות של סגל אקדמי. בוא תן לנו רקע לסיפור הזה. אז באמת, בשמונה שבועות האחרונים, מתחילת הסמסטר, יש סגל זוטר וסגל בכיר. סגל מן החוץ וסגל שהוא שייך לאקדמיה, למוסדות הציבוריים. הסגל מן החוץ שובת כבר שמונה שבועות. זה אומר שחלק מהקורסים מתקיימים וחלק לא. יש פקולטות שיותר סובלות מזה ויש פקולטות שפחות. 51 ימים שהשביתה נמשכת ואף אחד לא מדבר על זה ולא שומעים על זה ואין לנו מענה בשום מקום. שולחים אותנו מאחד לשני ובסוף הסטודנטים לא לומדים. מה הם דורשים? מה אנשי הסגל דורשים? למה הם שובתים? יש להם דרישות סוציאליות ועל כל העניינים הסוציאליים שלהם, שכל תקופה מפטרים אותם, מוציאים אותם. על כמה מכללות אנחנו מדברים? 11 מכללות ציבוריות בארץ. וואו. כן. כשאתם נמצאים בתווך, מה זה אומר לגבי הלימודים שלכם? אתם בבית, אתם לא לומדים, אתם לומדים בזום? אנחנו כולנו לומדים מהזום, אבל יש שיעורים שפשוט לא מתקיימים. כאילו, אנחנו שבועים בעצם, אנחנו משלמים שכר לימוד מלא למוסדות שלנו, בלי שום הנחות, לא בגלל הקורונה, בגלל הזום, אין הנחות. אנחנו משלמים על ניקיון ועל הבטחה ועל כל הדברים האלה, ועדיין אנחנו לא מקבלים את השירות ששילמנו עליו. אפילו את השיעורים המקוונים אנחנו לא לומדים. לא יאמן. ניסיתם, נציגים של אגודות הסטודנטים ניסו לשבת עם, לצורך העניינים, השר זאב אלקין, השר להשכלה גבוהה, שאולי הוא ייתן מענה בעניין הזה? אז עד היום, באמת, שבוע שעבר, עליתי לשדולה להשכלה גבוהה בכנסת, בהזמנת חבר הכנסת יוראי ותנועת שלנו. עליתי לשם, והיו שם כל מיני גורמים
האשימו אחד את השני, הוותת ומשרד האוצר, אבל בסוף לא היה שר ההשכלה הגבוהה, לא היה בדיון הזה. שזה משהו חמור, ועד היום באמת לא שמענו ממנו התייחסות בכלל לנושא הזה. 51 יום אנחנו לא לומדים, וסטודנטים יצטרכו להשלים שנת לימודים שלמה, ואפילו אנחנו שוכרים דירה. כאילו אנחנו מבזבזים ושורפים את כל החסכונות שלנו. כן. במשך השנה, ועכשיו אנחנו לא מקבלים אפילו את התואר ואת ההשכלה הזו. וסתם נמשוך עוד שנה עכשיו. זה באמת מרתיח, איפה המאבק שלכם עומד כרגע? כרגע אנחנו באמת בין הפטיש לסדן, זורקים אותנו מאחד לשני. אנחנו יצאנו בקריאה לסטודנטים למשוך את התשלומים מהמוסדות האקדמיים. אנחנו ניצא כנראה בתביעה ייצוגית. כרגע אנחנו בהפגנות, בעיקר מחאה, כי אין לנו מה להפסיד יותר. אנחנו מפסידים את התואר, אנחנו מפסידים הכל, ואנחנו, אין לנו כסף לממן עוד שנת לימודים. אין לנו את הכסף הזה. סטודנטים שגם ככה נאנקים, הרבה בחל"ת, איבדו את מקום העבודה שלהם, שנה לא פשוטה. כן, עובדים כל הזמן בעבודות מזדמנות, ועכשיו גם ככה אנחנו לא עובדים, ואנחנו מסתמכים על מה שהצלחנו לחסוך בכוחותינו, באמת, בדלי האמצעים, ובסוף אנחנו נופלים פה לבור עמוק, ואנחנו מייצרים פה דור אבוד. כאילו, הדור הזה לא יסיים את התואר. הדור הזה לא ירכוש את ההשכלה, ויצא לשוק החופשי, ולא יהיה לו לאן ללכת. ואף אחד לא נותן על זה, באמת, אף אחד לא שומע אותנו. כל כך מכיס, כל כך מכיס. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. עידו ברוכשטיין, יושב ראש אגודת הסטודנטים ברופין, תודה רבה לך. תודה רבה. לעניין הבא, עמותת מקימי פועלת לסייע למשפחות שנקלעו למצוקה כלכלית. עכשיו, עם משבר הקורונה שנמשך כבר חודשים רבים, העבודה שלהם חשובה מאין כמוה. מצטרף אלינו אביאל, אריאל ליבמן, מנהל בארגון מקימי. שלום, ערב טוב. שלום לטל, ערב טוב. ספר לנו על הארגון הזה. אנחנו ארגון שקם לפני עשור, אנחנו חוגגים בדיוק 10 שנים של פעילות. אנחנו קמנו לתת מענה למשפחות, לחבר'ה צעירים, לסטודנטים. חברי יושב פה ומספר באמת את המשבר. אנשים שנקלעו למשבר כלכלי, נקלעו למצוקה, ההתנהלות כושלת, הסיטואציה המשפחתית לא העירה להם פנים. אם זה הקיצה, בנקים, שוק אפור, כל אחד והסיפור שלו, אנחנו לוקחים אותם, אוספים אותם ובונים ביחד תוכנית. לטווח הרחוק יש לנו 7 סניפים ברחבי הארץ, ואנחנו, כמו שאנחנו תמיד אומרים, מקימים מאפר דל. אנחנו דואגים שאותה משפחות יצאו לדרך כלכלית חדשה. כן, ועכשיו השנה הזו, אני מניחה, הביאה לכם אתגר כפול, כי לא מעט משפחות, הרבה מבני הזוג איבדו את מקום העבודה, יצאו לחל"ת, מנסים למצוא עבודה. עד כמה גדל היקף העבודה שלכם השנה? גדל בהיקפים שאנחנו לא האמנו. בתקופה הראשונה באמת היה כזה, היו רגעים של אי ודאות גם בקרב, בתוך הסניפים אצלנו, גם בקרב המלווים, גם בקרב המשפחות. היום אנחנו מזהים 3 בעיות עצומות. בעיה אחת של אי ודאות. כשאנחנו נמצאים באי ודאות אנחנו עושים החלטות שגויות לרוב. למה? למה דווקא כשאנשים נמצאים באי ודאות הם עושים החלטות שגויות? זה מעניין. בשביל זה אנחנו פה, אגב. אחרת לא צריך אותנו. אם היינו יודעים להתנהל בצורה תקינה בשגרה שלנו, אז קל וחומר... תן לי דוגמה להחלטה שגויה שנתקלת בה. בוא נקבל את הסיטואציה. משפחה שנמצאת עכשיו בבית, 4-5 ילדים שלומדים בתי ספר, גנים, צריך לרכוש 4 מחשבים. עד כאימא, מה תעשי? אגיד להם להתחלק. היית הולכת ורוכשת מחשבים, כי הילדים שלך צריכים ללמוד. האם את יכולה לעמוד בהיקף עלות הזו של אותה מחשבים? לא, ואז מה אתם מייעצים להם? יש פתרונות. אנחנו הולכים, ממצים את הפעילות, יש לנו זכויות במדינת ישראל. יכול להיות שהילד זכאי למחשב? למה לי לרוץ לקנות מחשב? כן. עכשיו בוא ניקח את זה לעוד תחומים, בוא ניקח את זה לסופר. היקף הקניות שלנו גדל, אנחנו יותר בבית. נכון. למה לנו לרוץ, ועכשיו, כמובן חלילה, אנחנו לא באים בטענות. אנחנו מוצאים את הפתרונות, אנחנו חושבים עם האנשים, משקפים להם את המציאות, וביחד בונים תוכנית... כן, כשלהרבה אנשים, אגב, לא מדברת על אנשים שבמצוקה כלכלית, אבל להרבה אנשים השנה הזו גם חסכה כסף, כי פחות, כאילו נוסעים לחול, כאילו קונים בגדים, כי אתה מבין שאתה גם צריך פחות, אז אולי זה גם משנה משהו בהרגלי הצריכה שלך. בדיוק שבוע שעבר יצא דוח סטורנקס על קניות בגדים בישראל, אנחנו מדברים על היקף של 35%. רכישות בגדים עלו.
זה נכון מאוד שאנחנו טסים פחות לחול ומוצאים פחות כסף על חופשות והופעות, אבל, וזה אבל גדול, אתרי האי-קומרס הם צומחים כל יום, הם גדלים, הם גורמים לנו לקנות. אז את הכסף של החופשה בחול אנחנו נוציא על עוד בגד. כולנו נעשה בדק בית ונראה איפה אנחנו יכולים להשתפר ולשפר בשביל עתיד המשפחתי שלנו, עתיד הכלכלי שלנו. מעניין, מעניין מאוד. אביאל ליבמן מארגון מקימי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ערב נעים. חג חנוכה שמח. חג שמח. כן, ואיחולי חג שמח, אנחנו באמת עוברים לעניין הבא. פרויקט חדש בהובלת משרד החוץ מזמין להדליק את הנר השמיני של חנוכה ולהאיר את זכרם של יהודי מקדוניה שנספו בשואה. את ההדלקה המרגשת יובילו נשיא מקדוניה ויושב ראש הסוכנות היהודית, והיא תלווה בתמונות וסרטונים מרחבי העולם. הנה. אוקיי, אין לנו את הסרטון, נקווה להביא לכם אותו בהמשך. אנחנו עכשיו לעניין הבא, משבר ענף האירועים סביב הקורונה הביא הרבה זוגות מתוסכלים לבטל חתונות או לערוך חתונות מצומצמות. הזוגות היצירתיים יותר מעתיקים את החתונה ליעדים אקזוטיים כמו יוון או דובאי. שלום ליוני כהנא מכהנא גרופ. אהלן ליטל, מה העניינים? אני בסדר גמור, אתה ממש חזרת לא מזמן מדובאי, ומסתבר שיש שם טרנד חדש, חתונות של ישראלים. נכון מאוד, חזרתי אתמול מדובאי ויש לי בדיחה לספר לך, את רוצה לשמוע? קדימה. יהודי, ישראלי, יהודי אמריקאי, איפה נפגשים היום בזמן הזה? איפה המקום היחידי בעולם שהם יכולים לפגש? בדובאי. אז זה מצחיק או לא? זה מצחיק מאוד, מצחיק מאוד. מה קורה שם בעולם האירועים? אז הבדיחות האלה הופכו למציאות, וחזרתי אתמול מדובאי אחרי שבוע שלם. היה לנו חתונה מדהימה של החתן הגיע מניו יורק, הכלה הגיע מישראל, וכל המשפחות הגיעו ונפגשו באמצע בדובאי. היה מדהים, היה מדהים מבחינה הזאת גם שהמקומיים קיבלו אותנו, והופתעתי. אני חשבתי שהשלום הזה הוא קר, או שהוא לא לגמרי מעודק, אבל הם קיבלו אותנו בצורה ממש מכובדת, ממש בצורה חברית, ידידותית. הסתובבתי ככה עם כיפה, עם ציצית בחוץ. אבל אני באמת חייבת, אני באמת חייבת לשאול אותך, יוני, כי אני רואה את הוידאו, את קטע הוידאו מהחתונה החרדית. ואתה יודע, אנשים יושבים שם בכיסאות, בלי מסכה, זה לא מסכן את האנשים? קודם כל, כל אחד שנכנס לדובאי עובר בדיקה מיד עם הנחיתה, ואסור לו לצאת מהחדר עד שהוא מקבל את התוצאה תוך כמה שעות, מקבלים ב-SMS תוצאה חיובית או שלילית. אם אתה מקבל חלילה תוצאה חיובית, אתה צריך להסגר בחדר לשבועיים. ברוך השם, אף אחד מכל האורחים, מתוך 130 אורחים, אף אחד לא קיבל תשובה חיובית, ולכן הרבה יותר פרי, אבל בכל המקומות הציבוריים, גם בחוץ, גם בפנים, צריך ללכת עם מסכה. כשיושבים בחדר אוכל, או מה שאת רואה בסרטים, בתוך האירוע לא צריך ללכת עם מסכה, אבל מאוד מאוד שומרים, מאוד מקפידים, מאוד מאוד מאוד, יש שליטה ובקרה על כל מה שקורה, ואני חייב להגיד לך, כמישהו שאתמול קודם ירד מקדוניה, אז הייתי בחודשיים, עשיתי גם חתונות ואירועים קשרים ממש בחודשיים האחרונים ביוון, בצפון יוון, ליד מקדוניה, וגם שם היה הקפדה. לא צריך להילחץ, ופה בארץ, סליחה שאני אומר את זה, מלחיצים יותר מדי ונותנים אווירה שמשפיעה. אבל לפעמים אולי בצדק, כי אנחנו רואים את אחוזי התחלואה מבין החוזרים מחול, העובדה שעוד לא עושים כאן בדיקות קורונה. אולי צריך כן להדק קצת את את התנאים. כמה חזרו חולים מחול? 17? אנשים שיורדים ביום בגלל 10 בבני ברק יותר חולים. כן. אז באמת חשוב לי לשאול אותך כיזם, כמי שטס לדובאי כדי לזהות הזדמנויות, זיהית לא מעט הזדמנויות ביוון, בקפריסין, כל מיני נופש קשר לדתיים ומסורתיים, הגעת, חזרת מדובאי, מה אתה הולך לפתוח שם? אז בימים האלו אנחנו עובדים לפתוח מלון קשר בדובאי, במרכז דובאי, שיפעל 365 יום בשנה, וייתן מענה לישראלים וליהודים מאירופה, ארה״ב, שבאים לדובאי, שגם לעסקים, גם לתיירות, דובאי עלתה על המפה, ואי אפשר להתעלם מזה, וחייב לתת מענה לביקוש ההיסטרי שיש סביב הקשר. כרגע אין, לצערנו, אין מענה קשר רציף, איכותי, ואנחנו כנראה בעזרת השם, בימים הקרובים, כבר נתחיל לתת מענה לזה.
זהו, זה ככה פשוט? חוזרים מדובאי ואתה אומר, אני פותח פה מלון כשר? תשמעי, כל אחד, לך פשוט לשדר בטלוויזיה, אני פשוט לעשות תיירות כשרה, חיברו אותנו מיד עם האנשים המקומיים, הם מאוד רוצים לשתף פעולה, מאוד מאוד רוצים להיות חלק מזה, הם מאוד רוצים שיהיה להם כשר נגיש, הם מאוד רוצים את האנשי העסקים ואת התיירים האוכלי הכשר, לא רק הישראלים כמובן, אבל היהודים, האירופאים, האמריקאים, והם יודעים שצריך לתת מענה לזה, והם מאוד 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 מקלים על כל האופרציה סביב זה. הם הפתיעו אותי, אני אגיד לך את האמת, הייתי מאוד סקפטי לפני זה, אם זה שייך, אם זה יעבוד, אם זה לא משהו שהוא חולף, והם מאוד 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 פלקסיבול ומאוד מאוד גמישים ורוצים לעזור ולקדם את זה. מדהים. מכל הבחינות, מכל הבתים. מדהים, תשמע, אני מגלילה על פיד הפייסבוק שלי, זה נראה כאילו חוץ ממני, פחות או יותר כולם בדובאי כרגע. אז יאללה, בואי שבוע הבא, ליטל, עשה דקת נרות בדובאי. קדימה, ריקלינג כבר עשה על זה וי, אז אולי, כן, צריך לשלוח גרות מגישי פה. אולי נדליק נרות, אנחנו נדליק נרות. מדהים, מדהים. זה, בעיניך זה הולך להיות כאילו היעד החם של הישראלים, כי נראה שזה הולך לכיוון הזה. לפחות החורף הקרוב בטוח. שמי, מזג אוויר פנטסטי, לא רחוק. לא זול, אני חייב להגיד, בוא נהיה אמיתיים וכנים, לא זול כמו שחושבים. כשאתה אומר לא זול, למה אתה מתכוון? מסעדות, קניונים? הכל, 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 לא זול. בוא, צריך לשים דברים על דיוקם. אנחנו לא נהיה יקרים, המטרה שלנו להנגיש שכל אחד יוכל לאכול כשר ולא לשלם יותר, כמו שאנחנו עושים בכל העולם, אבל זה לא יהיה זול ברמות שרגילים בקפריסין ויוון במלונות שלנו, שאנשים לא יתבלבלו, לא יותר מדי יקר, אבל נתפס בטעות שזה יעד זול. זה לא יעד זול, זה יעד יוקרתי, יעד שווה, יעד שחובה לפחות פעם אחת לראות איך יצרו באמצע המדבר עולם שלם, זה כן. משהו מדהים. איך יצרו אבל, עולם שלם וגם ליהנות מפירות השלום, מה שנקרא. בהחלט, בהחלט לחלוטין. כן. ולשמור על הכבוד של עם ישראל והעם היהודי. חד משמעית. יוני כהנה, שיהיה לך המון בהצלחה עם המיזם החדש, תודה רבה לך, תודה. חנוכה שמח, ליטל. חג שמח. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם עסקת הספורט של ביתר, עם השייח האמירתי, הישר מדובאי, כבר חוזרים. אתמול הודיע השופט מני מזוז לנשיאת בית המשפט העליון ולשר המשפטים על החלטתו לסיים את כהונתו 4 שנים לפני המועד המתוכנן. מצטרף אלינו השופט בדימוס, הרן פיינשטיין, שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז מני מזוז אומר כי הוא פורש מטעמים אישיים. מה עומד מאחורי ההחלטה הזו לדעתך? שום מושג, לפי העיתונות, פשוט הוא שחוק והוא רוצה קצת לצאת הביתה. מדובר בעייפות החומר, אתה אומר. כן, כנראה, אני לא יודע. אני אישית מאוכזב, לא בגלל שהוא פורש, אני שמח מאוד שהוא פורש, משהו אני מאוד לא מסכים עם חוות הדעת שלו, שהוא כתב, אבל אם אתה קיבלת מינוי לבית המשפט העליון, אני מצפה לך לשבת עד גיל 70, לא לעזוב אחרי 6 שנים. אני חושב שלו היהודים מראש, הוא הולך לשבת תקופה קצרה, לא בטוח שהיו ממנים אותו בכלל. אז באמת עם פרישותו של מלצר הצפויה ושל מזוז, בית המשפט העליון הולך להשתנות, לדעתך? אני מאוד מקווה שכן. מאוד מקווה שכן, תלוי בוועדה הלא כל כך נחמדה לצורך העניין, של הוועדה למינוי שופטים, אבל אם באמת יהיה רוב למנות שופטים יותר לאומיים ויותר מבינים את הבעיה, מה זה ציונות, אז זכינו בגדול. מה באמת אתה חושב על מה שקרה השבוע בוועדה לבחירת שופטים, והעובדה שלא היו נבחרי ציבור בוועדה, כלומר השופטים ועורכי הדין בחרו את עצמם? א', זה נכון. ב', אני חושב שהוועדה הזאת הייתה לגמרי לא חוקית, מפני שהסעיף הרלוונטי בחוק יסוד השפיטה מדבר במפורש וקובע את המספר 7. אני קראתי גם את חוות הדעת של היועצת המשפטית, שעל סמך אותה חוות דעת, הוועדה המשיכה להתכנס, ואני חושב שחוות הדעת מוטעת לגמרי, אני לא אסבך אותך עם כל החוק, אבל היא פשוט לא נכונה, ואני מאוד מופתע ששופטי בית המשפט העליון הסכימו לשחק את המשחק הזה. כן. זה פשוט ברור לגמרי, כתוב לא פחות מ7. אין 7, אין ועדה. המינויים לפי דעתי לא חוקיים. כשיש פה באיזשהו מקום גם התנהגות כוחנית של שר המשפטים, אבי ניסנקורן, שאפשר לדבר הזה לקרות. נכון, אבל הוא לא היחיד. ישבו איתו 3 שופטים, ישבו איתו נשיאת בית המשפט העליון, ישב השופט הנדל, וישב עוד שופט אחד, ולעניות דעתי,
זה לא יעמוד, זה לא, זה בגץ ידחה את זה כמובן מסיבות ברורות לגמרי, אבל מבחינה משפטית אמיתית ההתכנסות הייתה לא חוקית, הבחירה הייתה לא חוקית. כן, אתה בטוח שבגץ ידחה את זה? אתה אומר את זה מאוד בביטחה. יש לך ספק, את חושבת שישבו שופטים, שלושה שופטים שבגץ ויגידו, רגע, גברתי הנשיאה, שני חבר'ה שלי, טעיתם? הסיכוי הוא קלוש. הנה, כתוב פה במפורש. כתוב שמספר דעת רוב המשתתפים, סליחה, בסעיף השני, כתוב במפורש שבעה, אני התכוננתי לזה. סמכויות, לא, טוב, אני כרגע לא רואה את זה, לא רוצה להגיד. לא, אני לא אראה איתך כאן לסעיפים, אבל אני כן רוצה לשאול אותך. כן, במפורש נאמר שבעה, לא פחות משבעה. כן, אני כן, אני כן רוצה לשאול אותך אם היה מקום אולי בכל שנות כהונת הימין לשנות את שיטת הבחירה הזו, אם לא נעשה כאן שום טיפול שורש בהוויה. את מתפרצת, את הדלת פתוחה. בוודאי שכן. הדבר הראשון שצריך לעשות זה להוציא את כל שלושת השופטים. יש שלוש או ארבע מדינות בעולם שאנחנו לא רוצים להיות בחברה שלהן, ששם השופטים ממנים שופטים. עכשיו צריך להבין טיפ-טיפה היסטוריה. זה התחיל ב-48, כשהיו בכל הארץ, בכל מדינת ישראל, 300 שופטים. ואז כולם הכירו את כולם, אז ביקשו מהשופטים שבית משפט עליון, כיוון שהם הכירו את כל המועמדים, בואו תגידו מה דעתכם. אבל מאז, למה צריך שלושה? למה צריך אחד? בכלל לא. הרי אם עושים רשימות, כמו שהם אמרו, שהתכוננו מראש, עשנו את זה לוועדה ציבורית כלשהי, למה צריך שופטים? כן. עכשיו, כשאתה שם שופטים בוועדה שניתן להרגיש עליה בגץ, איזה מיסות הסיטואציה זו? כן. ישבו בבגץ נגד הנשיאה, אילה, גברתי הנשיאה, טעית? חבר'ה שלנו שמשבים על ידי בהרכבים כל יום, טעיתם לגמרי? את מאמינה בזה? אני לא. האמת היא שזה מוזר מאוד מה שהיה שם, מוזר ולא תקין גם, אם אתה שואל אותי. לא חוקי, אני אומר לך לא חוקי, לא רק לא תקין. כן, ממש, לפי דעתי זה בניגוד מפורש לשון החוק, אין פה קונצים בכלל. הם מסתמכים בחוות הדעת על פרשנות של מינוי שופט של בית משפט עליון, אומרים, רגע, אפשר לפרש את זה גם כאן. לא, החוק הוא חוק ספציפי, וחוק ספציפי לפי הכלל המשפטי דוחה חוק כללי. חוק יסוד השפיטה הוא חוק ספציפי והוא עדיף. הוא גם מאוחר יותר. וחוק מאוחר דוחה חוק מוקדם. השופט בדימוס הרן פיינשטיין, תודה רבה לך. תודה. וולקם. כל טוב. אנחנו עוברים עכשיו לעוד עדכוני קורונה והדיונים סביב אולי עוצר לילי, ומצטרף אלינו פרופסור נדב דוידוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון וחבר קבינט המומחים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז עוד לא לגמרי ברור אם העוצר הלילי הזה יוכל או לא, כרגע מסתמן שאולי הכיוון הוא שלא. השאלה אם באמת הוא זה שיציל אותנו מהעלייה ההולכת וגוברת בנתוני התחלואה. אז התשובה הפשוטה היא לא, ואני מאוד מקווה שאכן לא יכילו את זה. אני יכול לומר שבתוך קבינט המומחים אף אחד לא המליץ על הגישה הזאת. ברור שאנחנו צריכים לראות איך שלב הזה שיש לנו עלייה במספר המקרים ועלייה במקדם ההדבקה, איך למנוע התקהלויות, אבל לא עוצר לילי הוא זה שיביא לנו את הפתרון. אנחנו בהחלט צריכים להתכונן לחנוכה, אפשר לעשות את זה בדרכים הרבה יותר יצירתיות, לעשות למשל הדלקת נרות בחוץ, עם הרבה מאוד חנוכיות שעיריות יכולים לשים. אין הוכחה מהעולם שעוצר לילי הביא לירידה במספר מקרי ההדבקה, כן. וגם בסופו של דבר אנשים יכולים להתקהל גם לפני העוצר הלילי, בתוך העוצר הלילי, וזה מדובר בצד גורף שיכול לפגוע. נכון. כשאתה אומר להתקהל, אני... לטעמנו זה צד לא חכם. כשאתה אומר להתקהל, אני אשים את הדגש, היה מותר לערוך הפגנות גם במסגרת העוצר, ופעם אחר פעם אנחנו שואלים איך ייתכן שמטילים עוצר או סגר, וההפגנות וההתקהלויות הללו נמשכות כסדרן. אני חושב שבאופן כללי, לאורך כל הדרך, גם בהקשר של התפילות בבתי הכנסת וגם בהקשר של הפגנות וגם בהקשר אחר, יש דברים כמו תפילה או הפגנות שיש להם חשיבות בשל עצמם וצריך לעשות אותם אבל בצורה נכונה. גם בנושא של הדלקת נרות צריך לעשות את זה בצורה נכונה, ובסופו של דבר כשעושים דברים שאין להם היגיון אפידמיולוגי, הציבור מאבד את האמון. אנחנו נמצאים בתקופה של עייפות קורונה, החיסון אמנם מגיע פה וזה מעולה, ואני
חלק מכל התהליך יחד עם מומחים אחרים של אישור החיסון, וזאת בשורה נהדרת, רק יש לנו עכשיו כמה חודשים עד שנגיע לחסינות עדר יחד עם החיסון, בניגוד לחסינות עדר של הדבקה לא אחראית, ובזמן הזה מאוד מאוד חשוב לראות איך עובדים ביחד עם רשויות מקומיות, עם היבטים שהם לא רק קורונה, גם היבטים כלכליים, חברתיים ואחרים, והדרך של עוצר לילי בהחלט לא דרך מתאימה. כן, כשאחת השאלות היא בעצם למה לא הולכים לאיזשהו עוצר או סגר דיפרנציאלי במקום להעניש מדינה שלמה. אני מסכים לגמרי, תוכנית הרמזור זה תוכנית שאנחנו הגינו אותה, תוכנית דיפרנציאלית. כמובן שהיא לא רק ההיבט של העוצר או של הסטיגמה על האזור, אלא גם לראות איך באזורים אדומים עושים יותר בדיקות, משתפים יותר את הרווחה, את פיקוד העורף, ועוזרים לעשות שם את הניהול בצורה נכונה יותר. בכלל, לאורך כל הדרך אנחנו רואים שהרבה פעמים הייתה ריכוזיות יתר בניהול. ראינו את זה גם עם קופות החולים שנכנסו מאוחר מדי, וטוב שעכשיו הן נמצאות בחזית, וגם עם החיסונים הן צריכים לשתף אותם בצורה טובה יותר. וגם בנושא של סגרים דיפרנציאליים או פעילות דיפרנציאלית, זו הדרך באמת הנכונה שהמלצנו עליה בקבינט המומחים של מגן ישראל. כן, כשאם באמת דיברנו על סגר דיפרנציאלי, אנחנו רואים איך לאט לאט ערים הופכות לכתומות וצהובות, תל אביב, נתניה, המספרים שעולים, למעלה מ-1,800 נדבקים ביממה, איך באמת הולכים לעצור את הדבר הזה עד שיגיע לכאן החיסון? או מה ההמלצות שאתם נתתם בינתיים? אנחנו נתנו מגוון שלם של המלצות, ויש לנו היום הרבה יותר כלים. קודם כל חייבים להבין שמערכת הבריאות היום, בדגש גם על הקהילה וגם על בתי חולים, הרבה יותר מוכנה, לשמחתנו. גם בסך הכל שיעורי התמותה בטיפולים בבית חולים הם נמוכים יותר מאשר בגל הראשון. אבל בהחלט יש עלייה, וצריכים להתנהל פה בצורה של שכבות שונות. כשאף שכבה אחת היא לא פתרון מלא. בוודאי שצריך להמשיך עם הנושא של המסכות, ריחוק פיזי, היגיינה, ברמה הקהילתית, נושאים של מניעת התקהלויות, אבל לא רק באמצעות אכיפה, אלא גם באמצעות עבודה יחד עם הרשות המקומית ועם החברה האזרחית, וכמובן נושא של בדיקות שצריך לעשות אותן בצורה הרבה יותר נרחבת, כולל בדיקות מהירות. עשינו פיילוטים שונים גם בבתי ספר וצריך להכיל את זה. זה גישה שהיא רחבה יותר. גם בבתי ספר וגם וכמובן גם מי שחוזר מחול חייב להכיל עליו את חובת הבדיקה. אני כן רוצה לשאול אותך, פרופסור דודוביץ', על עניין החיסונים, או מה אתה חושב על הפרסום היום, לפיו שני מחוסנים של פייזר מתו מקורונה? אז כמו הרבה דברים, יש פה הצגה לא נכונה של הדברים, ואני אסביר. בכל חיסון תמיד משווים מה קורה בקבוצת המתחסנים ומה קורה בקבוצת הפלסבו. בוודאי שאנשים, כולל אנשים מבוגרים בגילאים מעל 80, יכול להיות שאדם מתחסן ולאחר מכן חס וחלילה ימות, וצריך לבדוק כל מקרה. בקבוצת הפלסבו נפטרו 4 אנשים, ואותם 2 אנשים שנפטרו, נעשתה חקירה מאוד מאוד מעמיקה, ומדובר על מוות כתוצאה ממחלות אחרות. ושוב, בקבוצת הפלסבו מתו פי 2, ובוודאי שאנחנו לא חושבים שפלסבו הורג אנשים, בגלל זה יש קבוצת ביקורת, החשיבות הכל כך גדולה של זה. אני עצמי ארצה מאוד להתחסן, גם כדי לראות דוגמה אישית. קיבלנו את הנתונים מחברת פייזר, מדובר בחיסונים בטוחים, וזה באמת בשורה מאוד מאוד חשובה. אנחנו עוסקים לא עכשיו גם להבין בהסברה כלפי הצוותים הרפואיים. אתה לא מצליח להבין את אלה המפקפקים במהירות שבה יצרו את החיסון הזה? אני בהחלט מבין את החששות, ובגלל זה צריך לעשות הסברה. אני חייב להסביר דבר אחד, לא נעשה פה שום קיצור דרך. בזמן חירום, מה שקורה זה שעושים את כל השלבים בצורה שהיא גם במקביל. זאת אומרת שאם בחיסון רגיל קודם עושים שלב ראשון, מגייסים כסף, שולחים את זה לרשויות לאישור, מחכים כמה חודשים, פה הרשויות עבדו ביחד, לא עיגלו אף פינה, וגם אנחנו בישראל לא נגל אף פינה בהקשר של הבטיחות. אוקיי, פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון וחבר קבינט המומחים, תודה רבה לך, תודה, היה מעניין. תודה, הרבה בריאות. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם האיש שטיווח בעסקה בין ביתר ירושלים לשייח האמירתי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, ועכשיו אנחנו עם קצת חדשות ספורט. לאחר שהעסקה הושלמה והשייח האמירתי בן חליפה רכש 50% מביתר ירושלים, הוא ומשה חוגג, הבעלים השותף, דיברו לראשונה מדובאי על שיתוף הפעולה המסקרן וגם על ההתנגדות של לה פמיליה. מצטרף אלינו עכשיו נאום כהן, יושב ראש קבוצת NY כהן, מתווך העסקה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך. אז משה חוגג אומר היום, אני לא מפחד מאוהדי לה פמיליה. אני לא חושב שמישהו מפחד מזה, כולם ממש אופטימיים והכל בסדר, ואני לא חושב שיש שם זה איזושהי בעיה. אני חושב שראיתם גם אתם את השידור, אז אני חושב שכולם אופטימיים והכל בסדר. לפני 20 שנה זה היה עובר בשקט יחסי כמו שזה עבר עכשיו? האמת אני לא יודע, כי אני לא כל כך מבין בכדורגל ולא כדורגלן, אבל לפי מה שאני רואה שיש שם ילדים שעושים את כל הבלגן הזה, אבל לא נראה לי שזה משהו שידיג את השייח או את משה. אני חושב שהם מתקדמים טוב מאוד, וזה, אני חושב שלפמיליה הזה עוד לא, יש הרבה דברים גם מסביב שמנסים, וכל אחד, את מבינה ש בשני צדדים יש אנשים שרוצים ויש אנשים שלא כל כך רוצים. כן. אז אני חושב שנראה בדרך עוד הרבה, הרבה הרבה דברים, כי מתי שמגיעים לדיאלוג כזה של קבוצת ביתר ירושלים, שזה כמו דגל לישראל, אז אני חושב יש גם מתנגדים שם, גם מתנגדים במקומות בעולם המוסלמי, אבל אני מאמין שהכל זה ייגמר בסופו של דבר. כן, כולנו זוכרים גם איך התקבלו כאן שחקנים צ'צ'נים לביתר ירושלים, אז אין ספק שמדובר בעידן חדש. ספר לי קצת על עסקת התיווך, כמה היה קשה, מה יוצא בכלל לאמירתים מלקנות קבוצת כדורגל ישראלית? בכלל לא היה קשה, זה אולי אחד העסקאות שנסגרה, לא, אולי ב... אני לא סגרתי כל כך מהר עסקאות, אבל זו עסקה הייתה באמת שנסגרה תוך 10 ימים וחתמו, ואני חושב שזה מתקדם והולך הולך למקום הנכון, ואני רואה אותם שהם כבר מדברים על השקעות עתידיות ושחקנים והרבה הרבה דברים טובים יהיו בדרך, אבל אני בטוח שיש אנשים שלא כל כך מרוצים. המדיה היום, כל בן אדם, כל ילד יכול לכתוב מה שהוא רוצה במדיה. כן. אבל אני לא חושב דרך, אנחנו צריכים להיות חכמים וצריכים לראות באמת למקור שאנחנו יכולים לסמוך עליו. כן, זה ברור. כשאנחנו באמת יודעים, נאום, שלהיות רווחי, כשאתה בעלים של קבוצת כדורגל, זה לא עסק ממש רווחי, אז מה יוצא לאמירתים מהדבר הזה? להגיד שהוא הבעלים של ביתר ירושלים, הבעלים השותף? את יודעת, אני חושב שזה לא בדיוק ככה. אני חושב ש הבן שלו הוא מומחה בכדורגל, אז הוא מבין גם, אבל מצד אחד זה כנראה גם העניין הפוליטי שיש בינינו שלום, וגם שלום בין המדינות, אז רוצים להוביל את זה גם בעסקים וגם בספורט ובכל מיני דברים. אני ישבתי אתמול עם רופאים מומחים ממדינת ישראל שגם הולכים לעשות שותפות עם אמירויות, אבל אז בואו נלך כולם, נעמוד מול כן, אנחנו איתך. מעניין אותי דווקא לשאול אותך, כי אתה נמצא שם בדובאי, איך חגגתם את המאורע, לאן הלכתם לחגוג? זה היה מאוד מרגש, ובאמת, זה רגע היסטורי, ובאמת, אני רק רוצה, אני מאחל לשניהם בהצלחה, שיצליחו, ושנראה את ביתר ירושלים בארנה הבינלאומית, שנראה אותם משחקים עם הקבוצות חזקות בעולם, עם צ'לסי, הקבוצות חזקות באמת, שאנחנו, אני רוצה לראות אותם ברמה בינלאומית, לא רק משחקים בירושלים. כן. וזו הדרך, אני חושב, זה מה שהם רוצים לעשות. וגם משה וגם השייח, הם מספיק חזקים בשבילו להגיב לכל השטויות שכותבים מסביב. כן. זה גם לתפק, כי ידענו מלכתחילה שיהיה ריקושט, זה לא משהו שלא ידענו, אבל מוכנים לזה, מוכנים וחזקים, ונעשה ונצליח, ואנחנו לפני חג חנוכה, יש ניסים,
יש ניסים. אין ספק שיש ניסים, אנחנו מחזיקים אצבעות לקבוצה, מה שנקרא בעזרת השם, ואינשאללה, נאום כהן, מדובאי, תודה רבה, תודה. כמו שאומרים, אמן. אמן. אנחנו לעניין הבא, משבר הקורונה הביא איתו משבר רציני גם בקרב עמותות שהפסיקו לקבל תקציבים מהמדינה, גם בשל היעדר תקציב מוסכם. כזו היא עמותת אתגרים שהמשך הפעילות שלה נמצא עכשיו בסכנה. מצטרפים אליי שניים בעניין הזה, אודי כהן מתנדב בקבוצת העריצה של אתגרים ירושלים, שלום וערב טוב. ערב טוב. וגם גלית אגמון, את חברה בעמותת אתגרים ואת גם עיוורת מלידה, יש לומר. ערב טוב. אז אולי נתחיל איתך קצת, גלית, ספרי לנו על החשיבות של העמותה הזו בשבילך, בחיים שלך. אני פעילה בקבוצת אופניים בירושלים. אנחנו רוכבים כל שבוע. אני כבר רוכבת 7 שנים במסגרת העמותה. ובאמת, מבחינתי, רכיבה על אופניים זה משהו שאין לי דרך אחרת לעשות אותו חוץ מדרך העמותה. כי בעצם רכיבה על אופניים זה לא משהו שהוא מותאם לעברים סתם ככה. ברור, אני גם חייבת לשאול אותך איך עושים את זה. איך עושים את זה בפועל, זה נשמע לי מטורף. אז בעצם אנחנו רוכבים על אופניים מיוחדים, אופני טנדם, שהם בעצם כמו שני אופניים מחוברים, אחד מאחורי השני, כשמקדימה יושב רוכב בלי איזושהי מוגבלות, והוא בעצם מכוון את האופניים, אחראי על ההילוכים, ובעצם במושב האחורי, מאחוריו, ממש מאחוריו, יושב, שוב, אני בחורה עיוורת, יש לנו בקבוצה אנשים עם כל מיני סוגים של מוגבלויות, שבעצם לא יכולים לרכוב בעצמם, אם זה כל מיני מוגבלויות פיזיות, או אנשים שככה לא יכולים לייצב באמת את האופניים בעצמם. מדהים. ובעצם אנחנו חייבים לדווש ביחד כדי להתקדם. למה זה כל כך חשוב? למה זה כל כך חשוב לאנשים בעלי מוגבלויות לקחת חלק בפעילות כזאת? תסבירי לי מה זה עושה לך. אז כמו שאמרתי קודם, זה באמת משהו שלא הייתי יכולה לעשות אם לא הייתה לי את האפשרות לרכוב על אופני טנדם. כשבעצם רכיבה על אופניים, או שוב, כל ענף ספורט אחר שבעצם עמותת אתגרים מתמקדת בהרבה מאוד ענפי ספורט, ב-12 ענפי ספורט, ספורט זה משהו שהוא מאוד יומיומי, והוא מאוד ככה, אנשים מאוד, הרבה אנשים ככה עושים אותו, וזה איזושהי דרך מבחינתנו להתחבר לשאר החברה ולהיות בעצם כמו כולם. להרגיש שאנחנו שווים בחברה, באמת בזכות התשתית של העמותה ובזכות המתנדבים המדהימים שבאמת באים כל שבוע לרכוב איתנו. ושוב, עושים גם רכיבות רגילות וגם כשיש סובב ירושלים או כל מיני רכיבות שהן ככה יותר מיוחדות, אז משתתפים גם בהן. וזה משהו שהוא מאוד מאוד מיוחד. מדהים, אז באמת אודי הוא אחד מהמתנדבים האלו, ספר לי קצת על הקשיים הכלכליים. אגב, רוב העמותות בארץ בגלל הקורונה נכנסו לקשיים כלכליים, אין תרומות, עכשיו גם אין תקציב. באיזה מצב העמותה נמצאת? אז העמותה, כמו שהזכרת מקודם, יש, המדינה לא מתקצבת, יש משבר, יש הרבה אנשים שנמצאים משבר כלכלי כרגע, והעמותה בגיוס, החליטה ללכת לגיוס המונים כי אנחנו צריכים לשרוד. אז זה לא רק המתנדבים, זה מה שגלית הזכירה, זה גם הציוד, זה מאמנים, זה כל התשתית שאנחנו, שקיימת בשביל 5,000 ילדים ועוד 1,000 מבוגרים שמשתתפים בעמותה, ויש עוד כאלה שעומדים בתור ורוצים להתקבל ורוצים להשתתף בכל הפעילויות שיש. אז המבצע הזה הוא חשוב בשביל באמת לתת לאנשים כמו גלית ועוד כל קבוצת הריצה שאני משתתף בה. כן. פשוט לתת להם את מה שגלית תיארה בצורה כל כך יפה, שזה להיות חלק חלק מכולם. איך נראית אגב קבוצת הריצה שלכם? מה קורה שם? נפלא. יש שם אנשים נפלאים, יש שם ספורטאים שבאים כל שבוע במשך שנים. שוב, עם כל סוגי המוגבלויות שיש, באמת אחד הדברים היפים באתגרים זה שזה חוצה מגזרים ומגדרים, ויש אנשים עם לקויות ראייה, עם מוגבלויות פיזיות, וכל הדברים שרק אפשר לחשוב עליהם, וכיף להיות שם. אנשים באמת מעוררי השראה כמו גלית, ושאת רואה שלמרות המוגבלות שלהם, הם באים ונלחמים ורצים את המרתונים. אני אישית יצא לי ללוות גם מישהו, את סארי שהוא עיוור, ואת איליה שהוא עם שיתוק מוחין, עם שניהם רצתי,
זה חוויה מטורפת, חוויה מדהים, אחרת מדהים, לגמרי. מדהים, כל כך חשוב, ומי שרוצה לתרום, מי שרוצה להתנדב, איך אפשר למצוא את פרויקט גיוס ההמונים הזה? אז קודם כל להיכנס לאתר של עמותת אתגרים, כרגע אנחנו על 2,280,000, אנחנו צריכים להגיע ל-3,000,000, אז כל תרומה באמת תאפשר גם את ההמשך קיום העמותה הזאת עד לעוד שנת פעילות, שנוכל באמת להמשיך. ותחשבו על זה, מדובר בילדים בבתי ספר, מדובר במבוגרים שצריכים את זה, ואני יכול להגיד בתור מתנדב, גם אנחנו צריכים את זה. זה אחד הדברים הכי כיפים והכי יפים והכי שווים שאני עושה במשך השבוע. אין ספק, אין ספק. אודי וגלית, תודה רבה לשניכם. אני אדגיש רק שהקמפיין של הגיוס המונים מסתיים בעצם מחר בחצות. וואו. ועד ככה מחר... אם אפשר להיכנס היום. כן, אז עד מחר ככה בחצות, באמת להיכנס או לאתר של עמותת אתגרים, לחפש אותנו באינטרנט, ובאמת ככה כל מי שיכול לתרום, באמת כדי להמשיך את הפעילות של העמותה. חשוב, חשוב מאוד. אנחנו כמובן נעודד את הצופים להיכנס ולתרום. גלית ואודי, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה. אחרי שנה של אפלה בצל הקורונה, החליטו מספר זמרות ויוצרות לחבור יחדיו לביצוע מיוחד של השיר על הניסים, שנסה להדליק קצת אור באפלה לרגל חנוכה. הנה. Looking for a miracle to come and shine a light on the darkness and fear. Ignite a fire within and help me find what I've lost this past year. מקסים ומצטרפת אלינו עכשיו קיילי הלפרין, מוזיקאית, יזמית קהילתית ואחת מהיוצרות של הפרויקט הכל כך מרגש הזה. באמת מרגש לראות קיילי את כל השמות של העמותות הכל כך חשובות האלה על המסך. מאיפה הגיע הרעיון למיזם? תודה ליטל. קודם כל זה התחיל בתור, השיר הזה התחיל בתור איזושהי תפילה אישית שלי אחרי שנה לא פשוטה. והרגשתי שאחרי כל הריחוק החברתי הזה, אז אני רוצה קצת להתקרב. אז יצרתי קשר עם מוזיקאיות נפלאות שהפכו לשותפות, ועם ארגונים שעושים דברים טובים, עבודה עם ילדים עם צרכים מיוחדים, קרן של בריאות נשית, פוסט טראומה, מי שיוצאת יוצאת מזנות, כל מיני ארגונים ממש ממש נפלאים. אפשר באתר שלי לראות את כל הרשימה ולתמוך ולתרום. אבל באמת זה הגיע מהמקום הזה, של גם לחפש את הקרבה ולראות את האור ואת הניסים הקטנים שקורים גם כשאנחנו לא רואים אותם. כן, באמת נתתם במה לכל אותן עמותות חשובות. ראיתי שם את זיכרון בסלון, לא מעט עמותות שעושות כל כך הרבה טוב, וכמה זה חשוב, הסולידריות החברתית הזו בתקופה, בשנה הלא פשוטה, כמו שאמרת. כן. וזאת גם הדרך שלי להרגיש חלק. פעם שעברה שהתראיינתי, זה היה בדיוק שארגנתי אירועים לנשים, למוזיקאיות, ונפגשנו, ואני רגילה כל הזמן גם להופיע ולפגוש אנשים ולארגן אירועים, וככה אולם אנחנו לא נפגשים, ככה כולם ביחד פנים אל פנים, אבל לפחות יש לנו דרך אחרת להרגיש ביחד. איך את באמת כזמרת, יוצרת, מתמודדת בתקופה כזו כשאין הופעות? מתכנסת פנימה. ובאמת גם השיר, החלטתי להקליט את השיר הזה כי הרגשתי שאין לי מספיק יצירה ביום יום. אז נפגשתי עם ארנון האור, סן טיילור, שהפיק את השיר, שבמקרה גר
ב-500 מטר של הבית שלי בסגר השני, ובכלל לא ידעתי שאני הולכת לשיר, להוציא את השיר הזה לחנוכה, אבל זה היה חזק ממני, ובתוך חודש כל הדבר הזה הקלטנו ותרנו את הקליפ, וזה יצא החוצה. מי עוד משתתפות בקליפ במיזם, אם את רוצה לפרגן לשאר היוצרות, הזמרות? כן, כמובן, יש את נינה טוקאייר מהתמד יום, נינה, שי סול, אריאלה טייטלין, פרנציסקה, שהיא מארצות הברית, שני וייס, שגרה באוסטרליה, אלה זמרות, גם מילה כהן שרה. מדהים, מדהים. ישר כוח על המיזם החשוב הזה, אני מקווה שהוא יצליח להדליק כמה שיותר אורות באפלה. קיילי הלפרין, תודה רבה לך, תודה. אמן, תודה רבה, להתראות. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עד מעונן, והטמפרטורות ירדו. עדיין צפויים גשמים מקומיים, בעיקר בצפון הארץ ולאורך מישור החוף. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו מבזק חדשות קצר, ואז ירית לינור מרחבת הבימה. המשך צפייה נעימה, ולהתראות.